אותי שייט תחרותי ריתק מאז ומעולם, ושייט בכלל, הפן הזה, התחושות נדנוד האלה בסירה, הרוח, הרע של המפרשים, הרע של המים שזורמים על הסירה. פיזית אנחנו מרכיבים סירות, מפרקים סירות, יוצאים לים, עומדים להתחבר המון המון לרגש, להרגיש, לחוש דברים. קודם כל להיות בים הפתוח זה תמיד תחושה של חופש ושל רוגע ושל התנתקות. נולדתי בקיבוץ חורשים לזוג הורים, רגילים לכל דבר, ילד רגיל, רואה, באזור גיל 3-4, גילו איזושהי בעיה בריאה, עד גיל 22 וחצי ככה שתעברתי לחלוטין. יש לי מה שנקרא RP, זה ניוון ברשתית של העין, מה שזה אומר שאני לא רואה בחושך. RP זאת מחלה של ניוון הרשתית, רטיניטיס פיגמנטוזה, שהיא בעצם מחלה גנטית. אז אני מתחיל לקבל את הריקושטים ולהבין את זה מהסביבה, מהחברה. מהילדים, אני עולה לכיתה א' עם סייעת, מתחיל להבין שיש משהו שאתה שונה מהחבר'ה, שונה בחברה, אתה הולך ללמוד ברייל, שהחיים לומדים כתב רגיל. ככה לאורך השנים זה פחות או יותר קובעים לי, מחליטים לי, עושים לי, ודי מרגיש מסורס וחסר יכולות או חסר ביטחון עצמי והערכה עצמי. פעם שנה שמעתי על אתגרים, זה היה ביום חשיפה שהם עשו בפארק הירקון. אני מגיע לפארק ויש שם באמת הרבה מאוד מתקנים של אתגרים בפעילות ספורט שעוסקת, ואני סוג של אומר, זה לא בשבילי, פה זה חבר נכים, אני לא נכה, אני רק עיוור. יום אחד קיבלתי מייל שחפשים שייטים לקויי ראייה ועיוורים להקים נבחרת. חשבתי על זה, זה נשמע לי ככה רעיון מעולה, ככה מדי פעם לצאת מהשגרה, והתחלתי לאמץ לעצמי להסתגל תנאים חדשים. זה, תעזרו להם להכין את הסירה כדי שנצא כמה שיותר מהר, נספיק עוד כמה שיותר זינוקים. מה שמשך אותי בשייט של עיוורים ורואים, אין שום הבדל בעצם בשיוט. היכולות הן אותן יכולות, כי אף אחד לא רואה את הרוח ולא מרגיש את הזרמים של המים, וזה מאפשר לך בעצם להשתוות לכולם, להגיע לרמה אחידה עם כל השייטים האחרים. בעצם כולם פה עם אותה בעיה, פלוס מינוס, כל אחד עם המגבלה שלו, אבל זה נותן איזשהו כזה שותפות גורל ומין מפגש חברתי כמו קבוצת תמיכה, סוג של קבוצת תמיכה. תתרכז, יניב, תתרכז, זה השלבים הכי קריטיים בתחרות. זה הרוח. הרוח החלשה שמרדימה את כל הצוותים, כולם מתבאסים עליה, וזה שמצליח להתרכז מוביל ומנצח. יום אחד אני שומע שיש שיטה כזאת שנקראת אומרוס, שייט עברי, מתחילים את כל הפיקוד, וזה בדיוק המשב הדבר שהדליק אותי. אין פה מי שיגיד לי כמו רוב השנים בילדות מה לעשות ואיך לעשות. פתאום אני אותו איתם הזה שכל היום קבעו לו והחליטו לו מקבל את העגל לידיים. קשה להסביר את התחושות שאתה שט. אני נגיד סובל נורא נורא מקשב וריכוז, וכשאני על הסירה אני הבן אדם הכי מרוכז בעולם, ואני לא יכול לשבת בכיתה 8 שעות, אני יכול לשבת על סירה 8 שעות בלי להרגיש בכלל. פתאום כשאתה עולה על סירה, שאתה בעצמך משיט אותה, את הכלי המדהים הזה של איזה טון וחצי, של 7 מטר, פתאום מקבל את התחושת מסוגלות הזאת, אני מצליח לשלוט על הכלי הזה, על התנאי טבע המדהימים האלה. כל הביטחון העצמי הזה ותחושת המסוגלות שמקבלים כאן בשייט בעצם, אנחנו גם לא במודע, ממירים את זה לחיים הרגילים שלנו. יש פה חבר'ה שלא היו מעולם במים, מעולם. לרמה של שייטים שמתחרים נגד נבחרות מכל העולם, ומנצחים. יש לנו מחנות אימונים, יש לנו אליפות עולם שאנחנו מתאמנים לקראתה. יש ממש תוכנית עבודה שנתית. אין ספק שלאבד ראייה זה לאבד חוש מאוד משמעותי. וכשאתה מגיע לאתגרים ואתה עולה על הסירה ואתה עושה את הכל, אתה בעצם מבין שלכל דבר יש תחליף. וכשאתה מוצא את החלופה ואתה רואה, וואלה, זה עובד לפעמים הרבה יותר טוב מהמקור, אז הכל אפשרי. אתה רואה שהניצחון של הרוח הוא בהחלט גובר על החומר. And I don't want to see